את השקט. כעת על העירייה להוכיח שהיא מסוגלת להפוך מבוך בירוקרטי לתוכנית מעשית. הקניון הסיני הראשון בישראל נפתח השבוע בחיפה וכבר מאיים לשבור את השוק. אבל האם המחיר האטרקטיבי בא על חשבון האיכות? כתבנו אלירן טל יצא לבדוק. הסינים כבר מזמן תקעו יתד בכלכלה הישראלית, ולכן היה זה כנראה רק עניין של זמן עד שיקום בארץ הקודש הקניון הסיני הראשון. הכי זול בארץ אח שלי, סט שעולה 1,200 שקל, 1,300 שקל בכל מקום, אצלי 600 שקל. כל היבואנים מתחייבים חוזית למכור את המוצרים במחיר הכי זול שיכול להיות, במינימום 25% עד 30% פחות ממחיר השוק. זה המינימום. יש לנו סט מצעים פה של חברת ג'רסי, הוא נמכר אצלנו רק ב-49 שקלים. במקום? במקום 80 ל-100 שקלים בשאר החנויות. והאיכות אותה איכות? האיכות אותה איכות, 100% כותנה. מי שעומדת מאחורי המיזם היא אביבה כהן, לשעבר רואת חשבון בתעשייה האווירית, שהחליטה ברוח המחאה החברתית שגם לנו מגיע הכל ובזול. כל היבואנים התקבצנו כאן, אנחנו מוכרים ישירות מהיבוא שלי, מהקונטיינר, ישירות לצרכן. אין פה סיטונאי, אין פה למכור לסיטונאי, שמוכר לעוד מתווך, שמוכר לחנות ומוכר לצרכן. מה זה? שלום, זה המתחם של הרפואה הסינית. כאן זה מקום שעושים אבחון על ידי רופאים סינים. סינים, אבחון לפי העין. בדיקה מקיפה שלנו מגלה שחלק גדול מהמוצרים זולים משמעותית ממחירם הממוצע בחנויות ומאתרי המחירות באינטרנט. האם זה בא על חשבון האיכות? את זה עוד צריך לבדוק. למי שיש קונוטציה של זיופים חס וחלילה או כאלה דברים, לא אין ולא יהיו כאלה דברים. יש פה בקרה מאוד מאוד גבוהה על כל אחת מהחנויות. כל המגה בוקס עולה לנו בין 60 ל-100, 120. זה אני עד עולה 150-160 שקל בחנויות מתחרות. כן. במהלך השנה יוקמו עוד 6 קניונים סינים בישראל, בנתניה, בירושלים וכמובן בראשון לציון. האם הקניון הזה יתמיד במחירי הרצפה וישבור את השוק הישראלי, ואיך יגיבו המתחרים? השורה התחתונה היא החשובה ביותר. אנחנו, הצרכנים, נצא מורווחים.